היום 44 ללחימה, הנה מה שאתם צריכים לדעת כדי להתחבר בדקה. בגזרה הדרומית, כוחות צה"ל נלחמים בשכונת שייח' אג'לין ורימאל ופועלים לאיתור והשמדת תשתיות ונכסים של חמאס. במסגרת הלחימה, חיסלו לוחמים מחבלים רבים, ויתרו כ-35 פירי מנהרות ואמצעי לחימה רבים. כוחות צה"ל ממשיכים בהרחבת הפעילות ההתקפית לשכונות נוספות בצפון רצועת עזה. לוחמי חטיבת הנחל נלחמו בפאתי שכונת ג'באליה, נתקלו וחיסלו מחבלים מחמאס. הכוחות בסיוע טנקים וסיוע אווירי תקפו מטרות מהאוויר. בצפון, זהו מספר שיגורים משטח לבנון לעבר שטח ישראל. כוחות צה"ל מגיבים באש, תוקפים את מקורות הירי ופוגעים בתשתיות טרור בדרום לבנון. בגזרת יהודה ושומרון, הושלמו שני מבצעים חטיבתיים במעוזי טרור שבמחנה הפליטים ג'נין, במחנה הפליטים בלטה שבשכם. במהלך המבצע נעצרו כ-20 מבוקשים, הוחרמו כלי נשק ואותרו מחסנים. מיליציה החות'ית, שבסיסה בתימן, חטפה ספינה ששייטה בים סוף לאחר שיצאה מטורקיה בדרכה להודו. לא מדובר בספינה ישראלית, ולא היו ישראלים על סיפונה. ובתוך כל זה, חדשות מסמכות. בנחישות, חדות ולעד, זו המשמעות של הכומתה הירוקה. מחזור מרץ 2023 של חטיבת הנחל קיבלו את הכומתה הירוקה בלב רצועת עזה. וזהו לבינתיים, שיהיה לילה טוב לכולם, בלחימה, במפקדות ובבית. נתראה כאן גם מחר.